בגלריה 4 בפלורנטי, תל אביב. זאת הארוחה של דיוקנאות של משוררים מזרחים, שצילם מיכה שמחון. יש בין היתר דיוקנאות של אלעז ביטון, סמי שלום שטרית, רועי חסן, רוני סומק ואחרים. זה ניסיון להביט על מי שבדרך כלל מבטם על המציאות ועל החברה מספק זווית חדשה. והיחס למשוררים הוא תמיד שילוב של הערצה או התיאה, וזה כך מסבירים עוצרי התערוכה, מה שהדיוקנאות האלה מנסים להעביר. דיו שחור, עד 5 באוגוסט בגלריה 4 בתל אביב.